מה קורה חברים, והיום עדכון חדש לגורילה טאג. והיום אני רואה אותו, אני לא רוצה להסתכל לסם לזה. תודה לספיישל 100 סאבים. טוב, בואו נראה. וואו, what the fuck, יו. תקשיבו, פעם אחת אני הייתי בחול עם בנות שלי, ובדיוק כזה. אוקיי, בואו עכשיו נראה את הסיטי. אוקיי חבר'ה, אני הולך לסיטי. וואי, תקשיבו, נראה לי שקוסמטיסטים חדשים. וואו, מדהים. אוקיי חבר'ה, מזרקה. אוי, טוב, לא קשור אבל ראיתי שתלך לעבור את הזכוכית, אז בואו נראה אותו. נטפס לכאן. אוי, לא, וואי, זה מחליק. אוקיי, אז בואו. טוב, בואו נראה קוסמטיקסים חדשים. אוקיי חבר'ה, וואו, לא מסתכלים 800 פאק. אם אתם רוצים לפגוש אותי, אני בקוד שלי. וואו, הייתי קונה את זה, זה אחלה אם רוצים. וואו, זה כמו גוסט. כן, אם מסלבים את זה, זה גוסט נראה לי. רגע, בואו ניקח. מה זה? יש. מה זה? אני סבי, אוקיי. אוקיי, זה לא עושה כלום נראה לי. נאווה מנקיס, פאק. אוקיי. אוקיי, אין כל כך דברים חדשים בקוסמטיקס. יש טיפה. נגיד לא עשינו. אוקיי, בוא נראה אם יש פה משהו למעלה. פה רגיל. אוקיי חבר'ה. פאק. זה... אוקיי. אוקיי חבר'ה, גורל תגודיו שיש בקניון משהו. אוקיי. אפשר להגיד זה די באסה. וואו, איזה יפה זה. אוקיי. לסיכום, דווקא אהבתי את העדכון, עדכון מים כזה. ויאללה, ביי. בעצם עוד פעם.